1.5 קיוב בריבוע שווה ל-9. 1.5 קיוב בריבוע ו-1.5 קיוב מינוס 9 שווה ל-0. עכשיו אפשר לצמצם, אבל בוא ניתן למחשבון לעבוד בשבילנו. עוד 5.3, 1.5, 1.5 מינוס 9 שווה. 2 במינוס 2. Q יוצא או 2 או מינוס 3. כמובן שמפה אפשר לחלץ את ה-1. אם Q זה 2, אז ה-1 זה 3. ואם Q זה מינוס 3, אז ה-1 זה מינוס 4.5. יפה. שאלות על דקה. לא כבר בהחלט, זה כבר תרגיל בהחלט בליגה גבוהה. התנסחות מתמטית, עבודה אלגברית לא פשוטה על שני האגפים, אבל בהחלט תרגיל בליגה. טוב, ממשיכים, אמרתי שאני רוצה להספיק 20, אני חושב שנגיע לזה. הלאה. אני עובר לעמוד 740 ואני מבקש את תשומת לבכם לתרגיל 1, 2 ו-3, אני נותן לכם לפתור אותם לבד. אנא שימו לב שנייה לתרגיל, דיברנו על זה מקודם. חשב את הסכום של הסדרות האינסופיות. הסכום, לא אומרים כמה איברים. כשלא אומרים כמה איברים מתכוונים שהסדרה היא כנראה מתכנסת. ה-Q כנראה בין 1 לבין מינוס 1, משתמשים בנוסחה המיוחדת הזאת שנתתי לכם אותה. אתם זוכרים מהי? כן. אז יאללה, 1, 2, 3, כל תרגיל ייקח בערך 60 שניות, 3 דקות, זוז! היי, קבוצת שבת? אין בעיה, 28. כן, ברגע שאומרים מצא את סכום כל הסדרה, לא אומרים כמה איברים, אז מתכוונים למצוא בעצם סכום של אינסוף איברים. אז אני משתמש לא בנוסחה עם ה-N, אלא בנוסחה השנייה שכתבתי. זה אומר שבאמת אם מחברים 100 איברים, או 200 איברים, או 300 איברים, או 400 איברים, תקבלי בעצם אותו דבר. התוספת כל כך קטנה, שהיא לא משפיעה על הסכום. הבנת אותי? כמעט אותו דבר כזה. ברור שכמעט, אנחנו לא... זה היה מושג פילוסופי, מושג של גבול. אפשר לדבר. יאללה, 1, 2, 3. גם אין סוף. קדימה, תציבו בנוסחה נכון, אני אפילו לא מתכוון לעשות את זה על הלוח, את 1, 2, 3, זה להציב, לעשות הראשון חלקי 1 מינוס Q, הראשון חלקי 1 מינוס Q, וזה יוצא בחצי שנייה. בואו נעשה למשל את 2. מה זה הראשון? 18. 1 מינוס Q. מה זה Q? 12 חלקי 18 זה 2 שליש. זה יוצא 18 חלקי שליש, יוצא 50 ו... בואו נעשה את השלישי. 24. זה 24 חלקי 1 מינוס Q. 3/4. אז זה 24 חלקי רבע, שזה 90 ו... טוב, הלאה. עמוד 741, תרגיל 16 ו-19.
741, 19. איזה תרגיל? 16 ו-19. יכול להיות סדרות כאלה שאני מזהה נגיד, גם בהנדסית וגם בחשבונית, שהקיור הזה זה משתנה בין... לא, אנחנו לא נמצאים במקום מתאים, זה בגרויות. לא יהיה אף פעם לא עבר. דבר אולי על דברים קצת חריגים, שדבר איתך על סדרה כללית, אבל גם אז אני אראה לך טכניקה איך זה דבר, לא... סדרות? מה שאתה שאמרת, זה סבא. כשלא אומרים מה הסכום, כלומר, סליחה, כשלא אומרים כמה האיברים מחברים, מתכוונים לסדרה מתכנסת. זה ההחלטה. ואותה סדרה ללא האיבר הראשון. טעות נפוצה שאנשים עושים, לוקחים את מה שכתבו מקודם ועושים פחות האחד. ההכנסה של פחות גורמת לבעיות אלגבריות נוראיות אחר. תנסו כמה שיותר לעבוד על מכפלות ועל מנות, מתוך הסתכלות קדימה, שמה אנחנו רוצים לעשות? לחלק את המשוואות אחת בשנייה. אם נחלק אחת בשנייה, נקבל A1 חלקי A1Q, ונקבל מיד ש-Q שווה לשליש. לא יודע מה שאלו, אבל אם תציגו גם תחלצו סביר להניח את A1 ותם לו התרגיל. צריך להיות יעילים בסדרה הנדסית. היעילות היא יצירת מנות, יצירת מכפלות, חלוקת המשוואות. כמה שיותר נעשה את זה, אתם תראו שזה יותר ויותר יחזור. זה מה שמעלה. כן, זה נטו, סדרות זה עבודת הניקרון. פה חלק די גדול מהבחינה הזאת. יאללה, תרגיל 19, אני אתן לכם כמה רגעים לעבוד. אני
אני לא עושה כל זה. כן? לא כל כך הבנתי איך השיטת ה... דבר אליי, כן, מה לא הבנת? כאילו מלהבין את מה שכתוב פה, לך תרגם את זה להגיד. תקריא בכל רם. דבר, אם תקריא שתי בכל רם, אני יכול לעזור לך. שכתוב הנדסי עם סופיות 2-30, למה זה יהיה 1 חלקי 1? מה הנוסחה של הסכום? האיבר הראשון, חלקי 1 פחות המנה. זה לא האיבר הראשון, אז נתחיל ב-2? אז מה האיבר הראשון? ב-2 חלקי 1 פחות המנה. הכל לפי המילים. לא, שום דבר. עדן, תקריא לי, 741-19, כן. זה מה זה שאתם מוציאים, תראו איזה? סכום האיברים הראשון והשלישי הוא 78. כן. סכום האיברים השני והרביעי הוא 52. A2 ועוד A4. כן, 52. כן. נמצא את מה המסדר. זה השאלה? כן. כן, לא, אבל סגרם, לא סגרם, עשית את סופית משהו? כן, יש לך את זה שם מוציאים. אחרי זה את סכום הסדרה. טוב, הבנתי, יאללה, בוא נעבוד. אחד, עוד אחד קיוב בריבוע. יש לי בעיה. אחד קיוב, עוד אחד קיוב השלישית. אחד ועוד קיוב בריבוע. אחד קיוב, אז ועוד קיוב בריבוע. אחד חלקי Q שווה 68 חלקי Q שהם שלושה חצאים, תודה מורן. Q שווה 2/3 אם Q זה 2/3 אז A1 שווה 78 חלקי 1 ועוד 2/3 בריבוע יוצא 54. סכום כל הסדרה זה A1 חלקי 1 מינוס Q. שם את זה בנוסחה של הסכום ה... אני לא יודע מה כמות. עוד בגלל זה אני נכנס. תעשה אחד ועוד 2/3 בריבוע. חושב כמה זה עוד. אה, אתה לא מתאום. תרגיל 22 ואחר כך ו-43 תרגיל 32. נראה לי שאלה יהיו האחרונים, נשאר לנו כמה דקות, ננצל גם אותם על השעה 7.
שיעור הבא? שיעור הבא אנחנו מלומדים הסתברות. מי מקריא לי את 22, כן? הסכום של טור הנדסי אינסופי יורד, כן? גדול פי 8 מסכום איברי הטור, החל מהאיבר הרביעי. נמצא את מנת הטור. סכום של טור הנדסי אינסופי יורד, גדול פי 8, ממה? מסכום איברי הטור, כן? החל מהאיבר הרביעי. מ-A4 ועוד A5, אוקיי, רגע, תן לי לפענח את זה. A1 חלקי 1 מינוס Q שווה ל-8 פעמים A4 חלקי 1 מינוס Q. נמשיך כבודו. יאללה, 1 מינוס Q נופל. A1 שווה ל-8 A1 Q בשלישית שמינית שווה ל-Q בשלישית, Q שווה למחצית. ואין ספק, אתם תראו עוד בהמשך, זה השאלה הכי משתלמת בבגרות. נקודות מתנה. נקודות מתנה, נגיד את זה. לא הבנתי ביום שלישי איפה נקודות מתנה שלך. אתם לא מומנים במילים, אבל אחרי שמתאמנים, מעכשיו עד סוף הקורס במילים, ומותרים חיצות, תאמין לי, זה נקודות מתנה. במצב מאוד טוב יחסית להמון זמן לפני הבגרות. אוקיי, אתם רוצים שאני אעבור לבא בתור או לחכות לכם? אין בעיה, אני מחכה. בסכום העברים הנמצאים במקומות הזוגים הוא 48. A2 ועוד A4 ועוד A6, כלומר
A2 חלקי 1 מינוס קיר הריבוע שווה 49. 48. כן. נמצא את המנה ואת האיבר הראשון. אם נחלק אותם אחד בשני, נקבל A1 חלקי A1 קיוב שווה ל-4 שליש. נראה לי, לא כמה זה יוצא שידע. כן? ואז תקבל ש-1 חלקי Q שווה ל-4 שליש, ולכן Q שווה ל-3 רי ו-E. מה מבקשים השאלה? תקח ותציב בזמנך הפנוי, אני אעזור לכם. A1 חלקי 1 פחות 9 שש-עשריות שווה ל-64. A1 שווה ל-64 כפול 7 שש-עשריות שיוצא 28. מה עוד שאלו בתרגיל? ומה השעה עכשיו? 7:10 בדיוק אנחנו לומדים. 7:15. רגע, אני רק אפסיק את ההקלטה. 7:15 בדיוק אנחנו לומדים על השעון. סיימנו עם התורות להיום, כן.